מלחמה בין רוסיה הגדולה ואוקראינה, כביכול הקטנה, כביכול החלשה. ומי יצר את המלחמה? לא פוטין, זלנסקי. זלנסקי הוא יצר את המלחמה. הוא מוצא כגיבור לאומי, גיבור עולמי. והכי מעניין, הוא יהודי. מוצא כיהודי. יהודי שגאה ביהדותו, הוא לא מסתיר אותה כמו אחרים. וקרה כאן משהו שהוא מעבר לגבולות הדמיון. אוקראינה שהייתה מאז ומתמיד, ועד היום, מדינה אנטישמית, בחרה נשיא יהודי. מישהו יכול להסביר את זה? מישהו היה מאמין בזה? אף אחד לא. הייתם שואלים האם זה אפשרי? לא, אבל עובדה. העם הזה האוקראיני שמיליון וחצי יהודים הוא שחט. מישהו רוצה יקרא את הפרוטוקולים של משפט דמניוק מהיהודים. 1.5 מיליון הם שחטו. את הגיבוי נתנו הגברנים, אבל את העבודה עשו האוקראינים. הם הרבה יותר אכזריים, הרבה יותר אנטישמיים מהגרמנים. עוד 1.5 מיליון נהרגו במשך 1,000 השנים שיהודים גרים באוקראינה. בפוגרומים, בשחיטות, למין תחתת על ידי חמלניצקי. ואחר כך עוד רשעים ארורים. פטליורה, הרבה. והנה הם בוחרים יהודי לנשיא. בלי רקורד בכלל. זה גם מין סיפור מוזר. ואינם שסיפר בדיחות בטלוויזיה, זה הכל. פתאום החלטתי לקרוא אותו לנשיא. אז תראו מה קורה כשאדם חסר ניסיון מדיני נהיה נשיא.